אז אנחנו מתכנסים היום בהתרגשות רבה, באמת, אני אומר, אני לפחות, לכל הפחות, מלבד הרצינות והאחריות שמגלים היהודים העיקרים, רב יוסי, הרב עקיאל, שלמה עמאר, באמת מסורים לבוא יום-יום, זה לא פשוט, בשבת, בחג, ממש זה דבר שאני לא יודע כמה זה מחייב אותנו. אנחנו, יותר קל לנו, אנחנו כביכול נמצאים פה כבר, אבל לבוא ולצאת מהעיסוקים, להיות רציני ולדעת שהדף היומי הוא חשוב ואני לא מוותר עליו ואני רוצה באמת להבין אותו. אנחנו, רוב המסכתות, חסר לנו כמה דפים ואנחנו עובדים להשלים אותם כי באמת רוצים להבין כל דבר. מלבד זאת, יש פה שמחה גדולה שאנחנו פעם ראשונה עושים סיום על חומר חשוב מאוד בחושן משפט שלמדנו בכולל בבוקר, וזה ממש מי מילל ומי פילל, מי דמיין שפה במקום יקום כולל. וקודם כל בראש ובראשונה צריך להודות לבורא עולם, אנחנו מודים בזה לבורא עולם, ועבדי השם הם השלוחים שהקדוש ברוך הוא שלח. אני חושב בראשם יש את הרב אפרים ואת הרב ירון ראובן מארצות הברית, שפשוט זה מדהים, הקדוש ברוך הוא שלח מלאכים שהם יראו לנכון לעזור בדבר הזה, להקים כולל בעיר הקודש. כתוב בחז"ל, שבן דוד הוא לא יבוא לא מתוך, אנחנו נראה לנו, ידוע שאחרי השואה הארורה הנוראה, אז אמרו עכשיו בא משיח, אבל חז"ל אומרים שהמשיח לא בא לא מתוך הצער, לא מתוך הדוחק, לא מתוך העוני, אלא מתוך 10 בני אדם שהם יושבים ויוגים ושונים זה לזה, אחד עם חברו, וקולם נשמע, חז"ל אומרים. וחז"ל אומרים שהמשיח בן דוד יושב בשערי ירושלים. איפה זה שערי ירושלים? אנחנו לא יודעים. אבל עכשיו אנחנו פה בשערי ירושלים, כן, אנחנו בשער העיר. ואי אפשר לדעת מה הדבר שאנחנו לומדים פה בחבורה. אני אומר שבעצם זה המצוצה של ירושלים. כן, נכון, יפה. אז למעשה, אנחנו לא יודעים איזה פעולה אנחנו עושים. בעולם הזה אנחנו לא רואים. אבל צריך לדעת שזה דברים שעליהם עומד העולם בלי ספק. מלבד זאת, שחז"ל אומרים, כמו שלמדו תלמידי החכמים, שהעולם עומד על הדין, תלמידי החכמים שמעמידים את הדין ומבררים את הדין, ורוצים לדעת איך דנים, וזה בעצם מה שלמדו פה, הלכות דיינים, כמה חשוב, מלבד ידיעת ההלכות. אני חושב, לא בכדי, מרן השולחן ערוך, בעקבות הטור, הם סידרו את הלכות דיינים בהתחלה, בגלל שהם מסדרים בהתחלה את הדבר הכי חשוב, ואני חושב שמי שביקר בבית הדין, אז הוא יכול לראות שיותר חשוב מידיעת הדין זה לדעת איך לשמוע את הצדדים בצורה אמיתית, אובייקטיבית, נכונה, לפי הסדר, לדעת איך מנהלים דיון בצורה נכונה, וזה ברוך השם למדו פה, איך מקבלים עדות, ולמדו פה בעיון נמרץ, בהבנה, בדיבוק חברים, באמת נפלא ביותר. אני חושב, אנחנו משתדלים מאוד שיהיה פה כיף להיות, אני מקווה יעידו החברים, תשאלו אותם לא לידי, שנעים, ובאמת לומדים בנעימות, ותמיד יש חיוך על הפנים, הכל בנחת רוח, הכל בשמחת הלב, הדברים נכנסים ללב. אז בעזרת השם, אני בסך הכל שמש שלכם בכל הפעולה הזאת, ולכן את הנושא של הלכות דיינים והלכות עדות, לפני שאני אעשה את סיומי מסכת, אז נכבד את החברים, יש פה 3, אז תעשו, איך אומרים, אבן שוק, תעשו זה. 2 מתוכם, 1 יעשה הלכה בסימן סימן כ"ז, זה סימן אחרון בהלכות דיינים, ואחד בסימן ל"ח, זה סימן אחרון בהלכות עדות. כל אחד אפילו יקרא משולחן ערוך איזה סעיף, כדי שיהיה לנו את הסיום, אחרי זה נעשה נזיר, רבי יוסי, אחרי זה בעדר גם נעשה סוטה. אז בכבוד, אני רוצה לכבד את החברים.
ברשות מורנו הרב אפרי, לתעמד את החברים, לעשות את ה... עוד משפט. סימן כף זין, אחד הסימנים הקשים. סימן כף זין זה סימן שצריך לדעת לא לקלל, לכבד את הדיין, ולא לקלל את הדיין, ולא לקלל אחד מישראל. זה דין שנזכר שם. סימן קצר אומנם. כן. בכבוד הרב. אולי כבודו... אתה יכול... שתי הסעיפים. כן, מה שקורה בו. המקלל, השור הקלל היה שתור שור אחד מישראל, הוא בו בסעיפים. המקלל אחד מישראל, אפילו מקלל עצמו. עצמו. בשם, או בגינוי, או באחד מהשמות שקוראים עקום לקדוש ברוך הוא, אם היה בעדים והתראה, לוקח אחת. משום לא תקלל חרש. ואם היה דיין, לוקח עוד אחרת. משום אלוהים לא תקלל. אם אותו אדם שהוא קלל אותו. והארור, אבי לשום קללה. גם ארור זה לשום קללה. ארור אבי לשום קללה, זה השם, זה קללה. אם לא הייתה שום התראה, אם לא הייתה שם התראה, או שקילל בלא שם ובלא כינוי, או שהייתה הקללה באה מכלל הדברים, כלומר הוא אמר דברים, ומתוך זה הבינו, אבל הוא קיבל קללה. כגון שאמר, אל יהי פלוני ברוך להשם. אינו רוקב. והוא אל תינן כלל את המת. אותו, איסור מי הוא? אז אמרנו לך, אל יהי פלוני ברוך להשם, אז הוא לא לוקח, אבל איסור מי הוא עיקר. ואם חרף תלמיד חכם, מנדים אותו. ואם רצו הדיינים להכותו מכת מרדות, מכים ועונשים אותו, במה שיראו. ואם חרף עם הארץ, עונשים אותו כפי שהשעה צריכה. מי שנתחייב נידוי, מפני שהפקיר בבית דין, ורצו בית דין למחול על כבודם ולא נידו, הרשות בידם. והוא שלא יהיה בדבר הפסד בכבוד המורה. שלא יהיה פה, תראו לשם, יש אותו איזה. כגון שהיו העם מבעטים לכבוד התורה, אם יראו שככה מזוזה כבוד הבית דין. ובכבוד התורה בדיינים, הואיל ופקרו העם בדבר, בדבר צריכים לחזק ולענוש כפי מה שיראה. אבל אמרתי לרב אלישיב, כל עוד לא חזרנו, לא למדנו. זכור דבר לעבדיך, אשר יחלטן. עכשיו אתם, בעזרת השם, בחזרנו. סעיף אחד בסך הכל, אז אני אקרא את ההבהרה, אתה תקרא את הרימון. קצת בדיני הזרה. שניים שיגידו באחד שחייב לפלוני מלא, ובאו שניים יכחישו או יזימו, הרי זה פטור. ילדים שיגידו בבית דין באחד שחייב לחברו מלא, ואחר כך אמרו שקר העדנו, עדותם הראשונה קיימת. וכן, מה שיגיד, שוב אינו חזור ומגיד. כלומר, האדם בעצמו לא יכול להגיד על עצמו שהוא מוזר. רק האחרים. זה חידוש. אבל הוא בעצמו, זה נשאר כמן שהגיד, שעוד חזור ומגיד. אבל נאמנים לגבי עצמם לשלם לו כל מה שהפסידו. כלומר, אם זה ממון ואומר שהיה פה שקר ורוצה לי ממון שלא כדין, אז פה אומרים את הכלל, כמה ידים דאג. עכשיו, למען. הרב המחבר קיצר כאן במקום שהיה לו להאריך כי אף על פי שאין לנו דנים דין עדים זוממים על נבנה משום שהוא כנס היום אין עדים זוממים בכל מקום היא כאן הפקותה דאב זומם פסול להעיר כמו שנתבהר לאל סימן למד א' וידי הכחשה כשרים כמו שנתבהר לאל סימן למד א' ועל כן כתב בעל הטור הרבה דינים עדים זוממים והרוצה לעמוד עליהם יריין שם שם כך תודה רבה
חבר יוסף. אחרי זה אתה רוצה סיום? רבי יואל, אתה רוצה הסרטה? אין סרטה, אין סרטה. אמר לרב לכי אברי. חטוף ובריך, וכן אמר לרבונו מרבא, ברי, חטוף ובריך. ומאורה דמבריך עדיף. מה הכוונה? בכל פעם שמותן אחד הנוכחים לברך, כגון בכוס של ברכת המזון, הזדרז אתה להיות אתה המברך, כדי לקיים את המצווה. וכן אמר גם רבונו מרבא, ברי, חטוף ובריך. שאת הגמרא, למאורה דמבריך עדיף, משמע שמברך יותר עדיף מזה שעונה. והתניא הרבי יוסי אומר, גדול, העונה אמן יותר מן המברך. ואמר לו רבי נהוראי, השמיים כפו, שמי שעונה אמן, הוא יותר גדול מן המברך. תדע שהרי גוליירים מתגרים במלחמה, וגיבורים נוצחים, וכמו שבמלחמה החיילים הפשוטים מתגרים כביכול, ובסוף הגיבורים שבאים אחריהם, הם אלה שנוצחים. אז אותו דבר, גם פה מי שעונה אמן, הוא זה שגדול מחברו. אז איך אתה אמרת לו, חטוף וברך, שמי שמברך הוא גדל יותר? באמת הגמרא התנאי. דתניא, אחד המברר ואחד העונה אמן במשמע. אלא שממהרין המברך תחילה. ודבר היום שכתוב שמי שמברך, שניהם נכללים באותו פסוק שכתוב גדלו להשם איתי. זה היינו המברך, ודרומה שמו יחדיו זה העונה אמן. ושניהם חשובים. אלא שממהרין לתת שכר מן השמיים לזה שמברך קודם, לפני העונה אמן. אז יוצא שלפי תנא קמא, ישנה עדיפות למי שמברך לפני העונה אמן. אז רב ורב ונסבו כמו התנא הזה. ואמר רבי אלעזר רבי חנינת, עומדי רבי רבים שלום בעולם, שנאמר, לכל בניך ריבודי השם ורב שלום בנייך. ותרשו חכמים, אל תקרא בניי אלא בנייך. זאת אומרת, חכמים שהם בני העולם, מרבים הם שלום בעולם. משמת רבן יוחנן בטלה החוכמה. תנו רבן משמת רבי אליעזר נגנה ספר תורה. שמיו זכרות אצלו כל ההלכות כמו בספר תורה. משמת רבי יהושע בטלה עצה ומחשבה. למה? כי הוא יודע לענות לאפיקורס עם תשובות סדורות. היה מסודר, היה יודע מה ש... שמת רבי עקיבא בטלו זורעי תורה, בנה עומק הסברה, ונסתתמו מעיינות החוכמה. משמת רבי אלעזר בן עזריה בטלו עטרות חוכמה. והכוונה לאושר החכמים, שיתרת חכמים אושרם. משמת רבי חיינה בן דוסה בטלו אנשי מעשה, משמת הרב יוסי בן קטונתא. בטלו חסידים, ולמה נקרא שמו רב יוסי בן קטונתא? שהיה מקטני חסידים. משמת בן עזאי בטלו השקדנים, משמת בן זומא בטלו הדרשנים. משמת רב שמעון בן גמליאל עלה גובי ורבו צרות. משמת רבי הוכפלו צרות. משמת רבי בטלה ענווה ויראת חטא. אמר לרב יוסף לתנא, לא תתני ענווה, אל תשנה את הענווה שבטלה, דאי כהנא. אמר לרב נחמן לתנא, לא תתני יראת חטא, דאי כהנא. יש פה נוסחאות שבמשנה האחרונה זה, שיש להגיד את זה, רבי פנחס בן יאיר אומר, זהירות מביא לידי זריזות, וזריזות מביא לידי נקיות, וכאילו מביא לידי טהרה, וטהרה מביא לידי פרישות, ופרישות מביאה לידי קדושה, קדושה מביאה לידי ענווה, והענווה מביאה לידי יראת חטא. ויראת חטא מביאה לידי חסידות, וחסידות מביאה לידי רוח הקודש. רוח הקודש מביאה לידי תחיית המתים, ותחיית המתים באה לידי אליהו הנביא זכור לטוב, במהרה בימינו יבוא ויגלנו כן יהי רצון, אמן. אמן.
מסכת סוטה. וזכות כל התנאים למורים במדל המין יעמוד לי וזרעי את זרענו שלא תרמו של תורה מפינו ומזרעי זרענו ומזרעי זרענו תודה בית את גרמן את הרבה ורבה שמורה את שמונה ימי קיצת היצירי הגבירים לא ימי רוצים לרשנות חיים אורך חדים יולי עצמונה של הכבוד אבל אז למה ייתן את הרבה את המון והשאלה זה לא נושא קראת? ארגוי דוח כדי יש את זה וברכו את השם המבורך, אז יש כאלה שמסיימים ביחד, אז כל אחד שותק, מסתכל על השני, כל אחד לא רוצה להגיד את הברכו. פעם אמרתי למישהו, כתוב גדול המעשה, יותר מן העושה. אם אתה מזכה אחרים להגיד אמן. זאת אומרת, זה יותר גדול מאד, למה כולם ברוכים מזה? מה אתה אומר, תגיד ברכו את השם המורך, זכה למי האנשים שיגידו. תגידו ביחד. איך? אני אגיע עוד. גם מה, גם מה, גם מה. תדע להתקדש שמי רבה, גם אני מעתיד אחד אתה הולך, היה מגר לסכה את המחדיה, אמר לי בנית אותה דושם שכבה, יחלה תגביר, ונקר פרחנה נוראה מנהרה, ואתה רבה פרחנה תשמע לה את רבי, איך מפושב ורחמה ותגיד, קרב לעצמה, הוא קרב, יקרב בשיחל, אמן, לך יכול לביא מכון מרדן לראות את ישראל, והגנוב בזמן קרב לי פה, אמן, אמן, שמי רבה, אמן, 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 שעבריחו, אלא מכל תורתה שעדת ושבחתה ולחמדה אדם מרם בעם אבים ואמן על ישראל ועל רבן המדעים ודורת הקודם ואתם ודורת נסכים ועדת הקדושה שבעת רעתם את גבולת אתר ואתר יהיה לנו לא נוכח נם ותזמר רבים מקודם הרי שמיה והרעבים ואמן יש גם הרבה משמיע אחרי ישראל ושאר נחזור את זה ברוך לא מבלת זכה וחפרה ורדח והצלה לנו כל אמרו ישראל ובו אמן Thank you.